אז בואו נדבר על משהו שנוגע ישירות לעבודה של כל מי שעוסק בגינון ציבורי ומוניציפלי. אנחנו הולכים לפרק כאן את התקן החדש לשתילי משתלה, שהוא בעצם שפה מקצועית חדשה ואחידה שכולנו צריכים להכיר. נתחיל בשאלה שכל מפקח מכיר מהשטח. איך באמת אפשר להיות בטוחים שהשתילים שמגיעים למשלוח הם בדיוק מה שהזמנו, שמה שכתוב במפרט זה מה שנקבל בפועל? כי כשאין שפה משותפת וברורה, מתחילות הבעיות. אי-הבנות קטנות בין המשתלה למפקח יכולות להפוך מהר מאוד לעיכובים גדולים בפרויקט, לחריגות בתקציב, ובסופו של דבר לפגיעה בנראות ובבריאות של המרחב הירוק שאנחנו יוצרים. ובדיוק מהסיבה הזאת נולד התקן החדש. המטרה שלו היא פשוטה, אבל סופר חשובה. ליצור שפה אחת, ברורה, מדויקת ואחידה לכל העוסקים בתחום. אוקיי, אז בואו ניגש לעניין. כדי שנדבר על אותו דבר, נתחיל מההגדרה הכי בסיסית, ישר מתוך לשון התקן. מהו בעצם שתיל? ההגדרה הזו כוללת הכל, מאיחורים ועד זריעים, ובעצם תוחמת את כל מה שהתקן חל עליו. טוב, אחרי שהבנו על מה אנחנו מדברים, בואו נתקדם לדרישות הבסיס. אלה כללי הברזל שכל שתיל ושתיל, לא משנה מאיזה סוג, חייב לעמוד בהם. אין פה פשרות. הבסיס של הבסיס הוא כמובן בריאות וניקיון. כל שתיל חייב להגיע לשטח כשהוא נקי לחלוטין ממזיקים, ממחלות, מעשבים שוטים. זה קו ההגנה הראשון והכי קריטי שלנו. שתיל שמגיע נגוע יכול לסכן גינה שלמה, לא רק את עצמו. וכאן אנחנו מגיעים, לדעתי, לאחת הבשורות הכי גדולות שהתקן הזה מביא איתו. בפעם הראשונה יש לנו מערכת אחידה וברורה שמגדירה את הגודל והמבנה של כל שתיל, סוף סוף. וזאת, טבלה א', היא מה שהופך את התיאוריה למעשה. תחשבו עליה כמו על מילון אחיד לגדלים. נגמר העידן של מיכל גדול או עציץ 4. מעכשיו, לכל כינוי גודל יש הגדרה מדויקת של נפח מיכל בסמק. פשוט, ברור ומונע כל אי-הבנה. אבל כולנו יודעים שגודל המיכל זה לא הכל. התקן צולל הרבה יותר עמוק למבנה של השתיל עצמו. שימו לב לדרישות האלה. מערכת שורשים מאוזנת, בלי הסתלסלות, מבטיחה קליטה טובה וחזקה. פצעי גיזום נקיים מונעים מחלות. כל פרט כזה הוא השקעה בהצלחה ארוכת הטווח של הצמחייה שלנו. אז איך כל הפרטים האלה מתחברים יחד לכלי עבודה פרקטי? בואו נראה איך התקן בונה מזה שיטת דירוג פשוטה וברורה שנותנת לנו, המפקחים, את היכולת לדרוש וגם לקבל בדיוק את מה שאנחנו צריכים. תראו כמה שזה ברור. יש לנו 3 דרגות איכות. מעולה, סוג א' וסוג ב'. כל דרגה כזאת מוגדרת לפי פרמטרים מדידים, כמו היחס בין הנוף לגודל המיכל ועוד מאפייני בריאות. זה שם סוף לניחושים. זה מאפשר לנו לכתוב מכרז מדויק ולדעת בדיוק על מה אנחנו משלמים. אוקיי, אז יש תקן, יש טבלאות ויש דירוג. יופי. אבל מה זה אומר בתכלס, בעבודה היומיומית שלנו בשטח? בואו נחבר את הנקודות. וזה העניין המרכזי. הכוח של ההתקן הוא ביריעה לפרטים. הוא לא עוצר בהנחיות כלליות, אלא מספק מסגרת ספציפית לעשרות קטגוריות של צמחים, מעיצימוד כלים, דרך שיחים וורדים ועד סוקולנטים. בואו ניקח לדוגמה את טבלה ב' לעיצים. תראו את רמת הפירוט. לכל דרגת איכות מוגדר בדיוק מה צריך להיות קוטר הגזע, מה הגובה ומה גודל גוש השורשים. רמת הפירוט הזאת קיימת לעוד המון סוגי צמחים, וזה מה שהופך את התקן הזה לכלי עבודה אמיתי. אז מה השורה התחתונה? מה אנחנו מרוויחים מכל זה? קודם כל, מכרזים הרבה יותר ברורים. איכות שתילים שהיא עקבית וצפויה, תמחור הוגן, וחשוב לא פחות ויכוחים ומחלוקות עם המשתלות. התוצאה הסופית של כל זה היא פשוטה, מרחבים ירוקים ציבוריים שהם בריאים, חזקים ויפים יותר. כי בסופו של דבר, ההתקן הזה הוא הרבה יותר ממסמך טכני. הוא כלי שמאפשר לכולנו לדבר באותה שפה, לעבוד בצורה מקצועית יותר, ופשוט לבנות ביחד נוף ציבורי איכותי ועמיד יותר עבור כולנו.